כל המדרחצים והמדרחצות. אחרי חודשים שבהם המופע של שי חי מתנהל ללא שום הפתעה ושום דרמה, רעידת אדמה הורגשה אתמול בבית שצפויה לשנות את כל העונה. כחלק ממשימת דלתות מסתובבות שהתקיימה אתמול, משפחות הדיירים הגיעו לבית וקיבלו משימה להחליף בין התפקידים שקיבלו הדיירים בפרק הראשון. במידה ותהיה הסכמה מלאה של כולם, הם יזכו בתקציב מותרות, התפקידים יישארו עד סוף העונה, וכך בדיוק היה. מה שהדיירים לא הצליחו לעשות בכוחות עצמם, עשו בשבילם המשפחות. מכיוון שגילי וגיל החליטו להישאר כדייר אחד עד סוף העונה, נכשלתם במשימת התקציב הראשונה שלכם. אז מה היה שם? נתחיל מהפרס הכי שווה, הגעה אוטומטית לגמר. דודו כהן, ההוא מהפולה, החליף את ברק אדרי והפך ממועמד קבוע להדחה למתמודד הראשון שהבטיח את מקומו בגמר. דודו, תשמח, די, דודו. אתה אמור. לא, חייב להפסיק. אני אמור, ברק. אז כן, ברק הוא המאוכזב הגדול של הערב, וממקום בטוח לגמר קיבל כנראה מקום בטוח לרשימת ההדחה הקרובה. עוד מישהו שיצא מאוכזב מאוד הוא שי חי, כשנודע לו שאחותו בכבודה ובעצמה העבירה את הפינה האהובה שלו, כל האמת בפרצוף, והעניקה אותה לאיציק שיצטרך להיכנס לנעליים גדולות, אבל הבטיח מיד שלא יאכזב. תן לי לעשות מסיבת הפתעה, כי אני משחק אותה עכשיו חבר וסימפטי, חשטוף בידור. יהיה פה גיהנום, אה? שי חי לא עשה הנחות גם לאחותו והתעצבן עליה על כך שהעיזה לוותר על הבייבי שלו. בנוסף, הקיסר הגדול שרגיל כבר להיות מועמד להדחה יחליף את דודו כמועמד קבוע, ומעכשיו יעמוד כל שבוע להדחה ויחסוך מהמתמודדים להצביע לו. דבר ראשון שאני ארצה להעמיד להדחה, זה שי חי. שי חי. שי. שי חי. שי חי. אז האח הגדול החליט לטלטל את הבית ולשנות את כל מה שהובטח, אבל הוא לא עצר פה וחזר בו מאוד דבר חשוב לא פחות. עד סוף העונה. יקוצצו 30% מתקציב המותרות שלכם. לאחר שהטיל כנסות כבדים על הדיירים שלא היו ממושמעים בשבועות האחרונים, יורם זק, האח הגדול, הכל יכול, כנראה שהתחרט. ובצעד רחום וחנון, לא רק שביטל את כנס ה-30% שהבטיח, אלא פינק אותם בעוד 20% של תקציב מותרות. אחרי כל האיומים, האח הגדול, ככה מתקפלים. יש